החומוסולוגים חוגגים לדני יום הולדת. אין חגיגה, בלי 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 עוגה. אין חגיגה, בלי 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 עוגה. החומוסולוגים יוצאים לטרוף את העיר. החומוסולוגים 6 בחומוס תנעמי. הגענו כאן לחוץ לארץ לרעננה, התנועה פה כלילה, יש מקומות חנייה, להפליא. המקום נראה סביר פלוס, יש כאן צמחייה ללא צמחייה, אבל סך הכל די נחמד. השירות שניתן במקום הוא שירות ייחודי למקום, הוא נקרא שירות בצעקות. איך שאתה נכנס, מקבל אותך בן אדם עצבני. זה חוזה, זה בחוץ. הוא בכלל לא תימני. התחתונים מהכלא בסודן. החומוס הוא טעם טוב. אני הזמנתי חמשוקה. סגר את הפינה. סגר את הפינה. עכשיו, החמשוקה הייתה טעימה מאוד, השקשוקה הייתה טעימה, החצילים ששמו לי היה נדירים, חצילים הכי טובים בארץ. לא הרגשתי טעם של חומוס במנה שלי. נראה לי שמתקמצנים פה קצת על המנה, יש הרגשה של התקמצנות קלה, אבל בסופו של דבר אתה יוצא שבע. מה זה אוכל? מה זה אוכל? חייב להגיד לך שאני מאוד אהבתי את החומוס, חומוס גרגירים, פצצה, חצילים, כמו שאתה אמרת, פצצה, פול מעולה, פיתות מצוינות, שורפים לך את הפיתות במקום. דבר שאהבנו מאוד, הם מחממים לך את הפיתות במקום, על האש, טרי. רק מצאנו איזה עצם בלתי מזוהה בתוך הצלחת של אמיר. מה זה היה, אמיר? זה היה שערה של קרוקודיל. המחירים לא לכל כיס. לא לכל כיס. לא לכל כיס. לא לכל כיס. כניסה לעשירים בלבד. המחיר פה לצלחת חומוס 27 שקל. מחיר טוב לסטייק טוב. פינת השטויות. בחרנו לשתות בירה שחורה. חומוס אוכלים רק עם כף. מי שאוכל במזלג מתחיל. לא למתחילים. לא למתחילים. לא למתחילים. לא למתחילים. לא למתחילים. אין כניסה לכלבים. מי שאוכל עם כף מתקדם. אחי! איזה תותח! פינת החלום. חלום שלי שמישהו כבר יגיע לשולחן וינקה לנו את השולחן. דני ואני נאלצנו לאכול על שולחן מלוכלך. כל השולחן מצויד בצלחת המעידה על אנושיות ואהבת בעלי חיים. צלחת לבונזו. המקום נמצא ברעננה, ברחוב אחוזה. מול הטבון והמנגל. החומוסולוגים יוצאים לטרוף את העיר.